שתי קפה מאפה, 50 שקל. על מה? חלום שלי כזה עסק. גם מחובר לנשמה, וגם בוכתות של כסף. אה, באמת? בוכתות? אתם יודעים מה זה להחזיק בית קפה? לשלם שכר דירה, ותשלום היתר ישיבה פה בחוץ, ועלויות כוח אדם. מי ישטוף כלים? אתה? ומה עם התחזוקה השוטפת, והבלתי צפוי, והתנור שמתקלקל, והבחור שהקינוחים שלו מגיע? נהנים מהמוזיקה? להשמיע עולה כסף. מה עם דוחות עירייה? מה שילוט? כן, מבהים. גם חשמול המים, החשמל, כיבוי האש, ראשון העסק, ואחרי 10 בלילה צריך לשלם אגרת לילה. ידעת? טוב, טוב, מוותר על החלום להקים בית קפה משלי. מה פתאום לוותר? השתגעת? זה הביזנס הכי פלז'ר שיכול להיות, ואפשר להצליח ובגדול. החוכמה היא רק ללמוד איך לעשות את זה נכון. אפשר להרוויח מלא. מה? איפה? איך? באונו. רוצה את הזמפרי? הקריה האקדמית אונו מגישה. תואר ראשון במנהל עסקים עם התמחות ביזמות וניהול עסקי קולינריה. שף מושיק רוד, השפית קונדיטורית אסטלה וקבוצות המסעדנים בחיי הלילה מהמובילות בישראל.